אז זהו, אז זה המערב של המדבר. כשאתה מסתכל על הסהרה בכלל, מדבר הסהרה, הגבולות שלו הם בצד אחד, בצפון שלו יש את טוניס, נכון? זה האזור של יותר הצפון. במזרח יש לנו את ים סוף. בדרום יש לנו את אזור הסהל של סודן. סודן, אתיופיה. ובמערב יש לך את האזור של מרוקו, שזה אזור בעצם האוקיינוס האטלנטי. לאורך החוף של האוקיינוס האטלנטי. באזור הזה בעצם התפתח, בתקופות העתיקות, כל מדבר הסהרה בכלל, היה אזור של נטול התיישבות. מי שגר פה באזור הזה בכלל, זה היה, בוא נגיד, ברברים, שבטים ברברים שגרו כאן, גם לאורך החוף. אתמול אבא סיפר על קזבלנקה, שבעצם הייתה אזור, שבט ברברי, שבאיזשהו מרכז, ענפה, כאילו, זה היה העיר שלו, שמכאן הוא היה יוצא לשדידת, לשוד בים. שודדי ים, ואז הפורטוגלים מפגיזים, הורסים, נשאר הבית הלבן, ובגלל זה קוראים לזה קזבלנקה. ורק 300 שנה אחר כך הוא מתחיל להיות התיישבות. בתקופה הזאת, בתקופה המודרנית, אחרי המהפכה התעשייתית, בעצם פתאום הסהרה, המדבר, הופך להיות למשהו אחר. למה? כי מנצלים בעצם את אוצרות הטבע שיש, או את הפוספטים, למשל, לדוגמה, כל הדברים האלה שמפיקים. ואז כל ההתיישבות הופכת להיות התיישבות תעשייתית, זאת אומרת